הולכת במבודו, אנשים קרים מסתכלים עליי במבטים משונים. לא מבינה מה קורה איתם, ממשיכה בדרך אבל זה מתגבר, נועצים בי עיניים בלי לוותר. מה יש בי שאין בכולם? פתאום אני קולטת שזאת אני, מסתכלת למראה ורואה את עצמי. אני פשוט הכי יפה בעיר. טוב, אולי הגזמתי טיפה, הכי יפה בעולם. כפרה עליי, אני מרים, כן. כפרה עליי, שנייה אני באה. יפה, אופה ושרה מהמם, והכי חשוב מכל, תנועה. נכנסת לבית, רואה חיות, לא עושה כלום, הן פשוט קופצות מכל מבט שלי, הן נמסות. תגידו מה קורה איתכן בנות? לא, אני לא, לא, אני לא, לא, אני לא. טוב נו, אולי הגזמתי טיפה, הסרט לא מצולם. כפרה עליי, אני מרים, כן. כפרה עליי, שנייה אני באה. יפה, אופה ושרה מהמם, והכי חשוב מכל, תנועה. אני חי בסרט לא נורמלי, אבל בשבילי זה אידיאלי. ואם זה לא נראה לכם אז לא אכפת לי.